המשחק של ליאור אליהו, מעלה את המשחק שלו. וורן מחוץ לקשר. וזה חשוב מאוד מאוד מאוד. דייסון, נותן את זה לאור חיון, לך ימינה, טיבור פנוי בצד השני, גם טיבור מדייק. עכשיו הבא שנגיד הפועל באר שבע יהיה לנו ליגה של שתי קבוצות בליגת העל. איזה חוויה זה. עוד אסיסט של אליהו לרוברטס. שלושה אסיסטים. פישר, שש שניות עושה נזריקות. פישר מוציא לכהן סבן, מרים. לא טוב. אור סולומון, עם ריבאונד, התקפה שלישי כבר. אמרנו אור סולומון, אוהב לסייע לקבוצות בליגת העל. אוחיון, שוב אליהו. נחזיר את זה לאוחיון, אליהו לבד לקו ומפרק את הפועל באר שבע. גרשון מחפש למי למסור, מוצא את וורן, לא מסתכל על הסל. גרשון מרים שלושה ראשונה! בן גרשון, 45% מחוץ לקשת בליגה הלאומית. גרשון חופשי בפינה, לא מקבל את הכדור, יאנגר לוקח את השלושה ויאנגר מדייק! עכשיו פסק זמן ירושלים! וכהן סבן מרים את הזריקה. אין לו נקודות, קינזי עם דייסון, מחזיר את זה לקינזי, מסיים בשמאל, בקלות. קומברבאץ', שש שניות ראשון הזריקות. סוף שעון, קומברבאץ' מכריח, אבל מצליח. מודי ברון אומר, בסדר, אני יכול לחיות עם זה. אין עבירה, רוברטס מחזיק את היד שלו. קומברבאץ', לא טוב. ריבאונד, אצל דייסון, הוא יוצא מהר קדימה עם טימור, רוברטס מאחור, דייסון מוריד את זה לטימור לעוד שתיים. כל טעות בהתקפה או זריקה לא אחראית, מוציאים אותו החוצה, כיפור פחות. הנה החטיפה של טימור. עברנו על הלחץ על הכדור של הפועל ירושלים, נקבל כדור. ועכשיו טיימאוט מהיר של עמית בורגר, מטעויות. הפועל ירושלים מזון מהטעויות של הפועל באר שבע. אוחיון לאליהו, איזה כדור של יוגב אוחיון. אליהו לבד לגמרי. חטיפות הכדור, האסיסטים, הניסיון שלו. אפס טעויות במשחק. דייסון! זה גם אני ידעתי שהוא יזרוק משם. ג'רום דייסון. על וורן. לא מצליח לעשות נקודות. סולומון עם גרשון בפינה. גרשון ייקח את השלשה במעבר עם גרשון. ריצת 7-0 של באר שבע. מסמקת ל-10. ירושלים ממהרת. פרפור גלוב מתמקם בפינה. ברטימור לא מצליח לעבור את יאנגר. קינסי מחוץ לקשת פנוי. פסק זמן, יניב בורגר, המשחק הזה בורח ממנו ומהפועל באר שבע. לוקאס, אליהו, עוד מסירה לקינזי, קינזי חודר, מוריד את זה לרוברטס! חיכית לאיזה דנק שלו, הנה זה בא. חיבוק, אבל המקום בחצי הגמר שייך להפועל ירושלים, אחרי ניצחון, 79-62 על הפועל באר שבע.